כפי שחלק מכם אולי יודעים, אני התחלתי לפני כ-5 שנים בערך לצלם בווידאו כל שיעור שאני מלמד כדי לאפשר לסטודנטים לצפות בו ובדרך זו לחזור באופן יעיל על החומר. צילומי הווידאו האלה גם מאפשרים לי לקיים מעין למידה הפוכה. כשמדובר בקורס שכבר העברתי בעבר, אני מספק בדרך כלל גישה לצילומי הווידאו שנוצרו בפעם הקודמת שהקורס הוא עבר, כדי שסטודנטים יוכלו לפני כל מפגש לצפות בהסברים של החומר שמתאים ללמוד במפגש הקרוב, ובצורה כזו להגיע מוכנים הרבה יותר למפגש עצמו. מאוד חשוב לעשות עבודת הכנה ולהגיע להחלטה כיצד להקליט את האודיו וכיצד את הווידאו להקליט. וכאן אני רוצה לשתף מהניסיון שלי. אז בנוגע לאודיו, בהתחלה רצתי וקניתי אוזניות מדונה ומגבר, הוצאה מאוד מאוד גדולה, ולאחר מכן הבנתי ש הבטריות נגמרות מהר יותר ממה שהמוכר בחנות סיפר לי, ואז מצאתי את עצמי בבעיה, ואז החלטתי לקנות את ה-S-Pod Pro. מה שמיוחד במיקרופון הזה הוא שיש לו חיבור USB ואפשר ישירות לחבר אותו למחשב, אין צורך במגבר בנוסף. וספציפית המוצר הזה כבר, אתם רואים, הוא discontinued, אבל יש דגמים דומים אחרים. אבל למרבה הפלא, בשנה האחרונה שמתי לב שהאיכות של הסאונד שאני משתמש במיקרופון הפנימי של המחשב, וזה לאחר שהחלפתי לדגם חדש, אני משתמש במקבוק פרו, הדגם האחרון, היא אפילו עוד יותר טובה. ונכון להיום אני כבר לא משתמש במיקרופון הזה, אני משתמש במיקרופון שמובנה בתוך המחשב. אז אני ממליץ לכם לבדוק, יכול להיות שהמיקרופון במחשב שבו אתם משתמשים הוא מאוד איכותי והוא יעשה את העבודה, יכול להיות שלא. עכשיו, פרט למיקרופון עצמו, יש עוד משהו שצריך לשים לב אליו, והוא כל מיני רעשי אקו למיניהם שעלולים להתווסף, ובדרך כלל זה קורה כי האקוסטיקה לא מוצלחת וכו וכו וכו. אז אם מדובר בהכנה של וידאו מראש, לא הקלטה של וידאו בכיתה בזמן השיעור, אז יש לכם אפשרות לעשות ריסרצ' ולבדוק באיזה חדר מהחדרים שזמינים לכם הסאונד יוקלט בצורה הטובה ביותר, ושווה לעשות את הבדיקה הזאת. אתם תופתעו לגלות למשל שחדרים שהם טיפה יותר עמוסים ברעיתי עץ וטיפה יותר קטנים וכו, האקוסטיקה תהיה קצת יותר טובה מחדרים גדולים, קירות חשופים וכו. יש כל מיני פתרונות בנושא ודרכים לשפר את החדר שבו אתם בסופו של דבר מקליטים. וכאן אני רוצה לספר לכם, לשתף אתכם בניסיון האחרון שיש לי, והוא מהעבודה עם יודמי. אני לאחרונה התחלתי להפיק קורסים שילמדו אונליין ביודמי, וברגע שנוצר חיבור הם שלחו לי, אפשרו לי גישה לקורסים שהם יצרו עבור המרצים, מדריכים שהם מפיקים קורסים ליודמי, ויש להם קורסים שקיבלתי את הגישה אליהם מעולים, עם הרבה מאוד טיפים בנוגע לקואליטי של הסאונד, וגם בנוגע לקואליטי של צילום הווידאו עצמו, שצריך גם עליו אני אדבר. וכן, שווה אולי אפילו רק להצטרף, גם אם אתם לא בטוחים אם תפיקו קורסים עבור יודמי, אבל ליצור איזשהו קשר ראשוני ולקבל גישה לקורסים הללו, יש שם לא מעט טיפים. אז בשורה התחתונה לגביי, אני יכול לספר שבנוגע לסאונד, אני בסופו של דבר משתמש במיקרופונים שמובנים בתוך המחשב מקבוק פרו שיש לי, פשוט מעולים. הם גם פותרים בעיה נוספת, והיא בעיה של הקלטה במונו או הקלטה בסטריאו. אתם לא הייתם רוצים שמי שמקשיב לוידאו שיצרתם ישמע אתכם מדבר רק באוזן ימין או רק באוזן שמאל. זה נושא שצריך לשים לב אליו ולעשות את מה שצריך לעשות כדי שהתקלה הזאת לא תקרה. עכשיו, בנוגע לאיכות של הקלטת הוידאו עצמו, אז גם כאן התנסיתי ב5 שנים האחרונות בכל מיני תוכנות,
ולבסוף, התוכנה שבה אני משתמש בשלוש שנים האחרונות, אפשר לומר, שלוש ארבע שנים האחרונות, היא קמטסיה. היא עולה כסף, אבל זה שווה, לדעתי. היא לא זולה. היתרון העיקרי, היתרון מספר אחד לדעתי בתוכנה הזאת הוא שאם יש לפתע פתאום תקלה, ותקלות כאלה קורות, מכל מיני סיבות, אז בדרך כלל, אם השתמשתם בקמטסיה, הווידאו שצילמתם לא ילך לאיבוד. אתם תוכלו להגיע לקובץ שנוצר, הוא לא נמחק, הוא נוצר, ואז אפשר להמשיך את ההקלטה מהנקודה שאליה הגעתם, מבלי לאבד אותה. לעומת זאת, כלים אחרים לא שומרים תוך כדי ההקלטה את הקובץ שנוצר תוך כדי, ואז אם יש פתאום תקלה לאחר שעה שהקלטתם, אז כל השעה הזאת בעצם הלכה לאיבוד ואין לכם גישה לחומר שהוקלט, פשוט נעלם. יתרון נוסף בקמטסיה, אפשר לערוך את הווידאו, ויש הרבה מאוד יכולות, והסביבה עצמה מאוד פשוטה, מאוד פשוטה לשימוש. העריכה נעשית בצורה מאוד פשוטה, אפשר להוסיף טקסטים, אפשר לעשות זום אין, זום אאוט. אפשר למשל, אם קרה ששמתם לב שהסאונד נמוך מדי, עוצמה נמוכה מדי, אתם יכולים להפריד את הוויס, את האודיו מהווידאו, ואז להגדיל את העוצמה של האודיו כדי לפתור את הבעיה. היכולת לערוך את הווידאו, לקחת חלקים, להוסיף, לקטוע חלקים, זו יכולת מאוד מאוד חשובה כשאתם מקליטים. לעתים אתם עשויים לחוות מפגש שבו חלק ממנו התבזבז כתוצאה מתקלה כלשהי, תקלה טכנית כלשהי, או שלעתים קורה שאתם מעבירים שיעור ויש איזשהו חלק בשיעור שבו יש דיסקשן וסטודנטים מדברים, ובדרך כלל כשסטודנטים מדברים המיקרופון לא קולט את מה שהם אומרים ויש צורך לחזור על מה שהם אומרים, אבל לעתים יש איזשהו דיסקשן שאתם אפילו לא רוצים לחזור על המילים שהסטודנטים אמרו כי אין לזה חשיבות, ואז מה שקורה שרגעים מתים בווידאו. כשאתה עובד עם קומטסיה מאוד קל להוציא את הרגעים המתים האלה החוצה, כשאתה עובד עם קומטסיה מאוד קל להוסיף כותרות, להוסיף דף פתיחה וכו' וכו' וכו'. אז הבחירה שלי בכל מה שקשור לצילום הווידאו זה להשתמש בקומטסיה. עכשיו אני מדבר על צילום מסך של המחשב. אם יש צורך בכל זאת לצלם, וזה קרה, היה לי למשל מקרה שבו רציתי להקליט בווידאו בזמן השיעור שעברתי, כיצד אני מאפשר להתקין אפליקציה שפותחה לאנדרואיד על מכשיר טלפון כלשהו, אז מניסיון, המלצה שלי, תשתדלו להשתמש במצלמה של אייפון, מצלמה מאוד איכותית, אם יש לכם דגם עדכני חדש של אייפון. אני אפילו יודע על סרטים היום שמפיקים תוך שימוש במכשירי האייפון במקום במצלמות מקצועיות. זה עובד מעולה, וזה עבד מעולה גם עבורי כשרציתי לצלם באמצעות האייפון את מכשיר האנדרואיד וכיצד אני מבצע פעולות עליו. אבל לשמחתי, כיוון שאני מעביר בדרך כלל קורסים בתכנות, אז רוב הצילומים הם צילומים של מסך המחשב, כך שקמטסיה עושה את העבודה. עוד טיפ, אין צורך ברזולוציה מטורפת, כלומר, אתם לא צריכים להפיק פה וידאו ברמה של 4K, אנחנו מדברים פה בסך הכל על מסך מחשב עם קוד שאתם כותבים בסביבת פיתוח כלשהי. במקרה שהוא, במקרה שלי, במקרה שבו מדובר בהעברה של קורסים בנושאים של תכנות וכדומה. זהו, אני אשמח לכל טיפ, רעיון בקונטקסט של הווידאו, ושיהיה לכולכם בהצלחה.